אני רוצה להגיד משהו, קראנו עכשיו פרשת בראשית ונוח. אני רוצה להגיד משהו מעניין, מה זה השגחה פרטית. ועוד הפעם, הכל זה, הכל בשרו מרפא, נמשיך ישועות רפואות לכל עם ישראל, לשמירת החיילים, לכל עם ישראל, בכל העולם בפרט, העם היושב בציון, צריכים יותר חמי שמיים, שיהיה פורס סוכת שלום עלינו, וכל עם ישראל ועל ירושלים, ירושלים ולאו דווקא ירושלים, בכל ארץ ישראל. השם ישמור אותנו בכוח התורה. אני אספר משהו מעניין. התורה הזאת הייתה באיזה בית כנסת שנים. ושם בבית הכנסת, בית כנסת ספרדי, היה שם 8 ספרי תורה, והיה תור, כל פעם קוראים בספר תורה אחר. ובמקרה מן השמיים, בשנה שנפטר הבבא דודו, רבי דוד הכהן, שזכיתי לראות אותו, אז יצא שעשיתי שבת במירון, הייתי עושה הרבה שבתות במירון, עשיתי את זה בדיוק מן השמיים, יצא שבת חזון, פרשת דברים. ושם אני קורא, וישמע השם את כל דבריכם. היה כתוב במקום כל, כמו שצריך להיות עם קוף, היה עם קף. אני לא יודע אם בבית כנסת שם יצא בכלל במקרה שקראו בפרשת דברים, וגם אם כן יצא, אם הבעל קורא לא יודע חומש, שלא לומד חומש רש"י, לא מעביר את הסדרה, לא מכיר את היסודות, את האלף-בית של הקריאה, אז אלה ששומעים לא צריכים להבין, כי הספרדים קוראים קול עם קוף וקול עם קף, קוראים את זה אותו דבר. אם היה בבית כנסת אשכנזי, היו מבינים, כי קול עם קוף זה חולום, אומרים קויל, וקול עם קף, שזה קמץ, אומרים קל. אז גם אם הבעל קורא לא מבין, היה בתוך בית כנסת גדול, יש כבר מי שיתקן את זה. אבל מכיוון שזה היה בית כנסת ספרדי, והבעל קורא לא הבין, ואנשים לא הבינו, אז לכן לא היה מי שיתקן את זה. אז השם עזר שרבי דוד בשנתו הראשונה, שהיה למעלה, היה לו סייעת דשמיא לתקן את הספר התורה שלו, אז יצא שבדיוק פרשת דברים עשינו, אנחנו שבת במירון ואני קראתי. וגם אני הבנתי ישר ו... ולכן תיקנו את זה. השם יעזור, המתחיל במצווה, אומרים לו גמור. עוד יש פה קצת ביקורת שאומרים שבהתחלה, ככה וככה, אני רואה גם כן, שיש כמה וווים שעשה את זה יותר מדי ארוך, שזה כמו נון, נון ארוך. אז אנחנו, בעזרת השם, השם יעזור בזכות רבי דוד, שנוכל לתקן את זה, ובזכות הספר תורה שיהיה בשלימות, הספר תורה ישמור עלינו ועל כל עם ישראל, בזכות משפחת כהן. לא נדע יותר מצרות, ועם ישראל ינצח את שונאיו. לא יישאר משונאי ישראל שריד ופליט. בזכות זה נתתי שלום בארץ, שעם ישראל יהיה בשלום, אז יהיה לנו שלום, לא יהיה מלחמות, אף אחד לא יוכל עלינו. ונשתדל להאמין ולהשתדל ללכת בתורה שבעל פה, בתורה שבכתב, ובכוח התורה לכל בשרו מרפא, לא נדע יותר מצרות, ויהיה רק טוב לעם ישראל. תודה רבה לרבנית ותודה רבה לכולם. אמן.